אין קולות. נתתי רעיון כזה. ומי שצופה בזה ומכיר את ה-NBA, יכול בבקשה לשלוח להם. טוב, הרעיון הוא לקחת קידום שמונה, לתקוע בתוך הסל, ולתת לילדים, נכדים, שכנים, דודים, בני דודים, סביב וסבתות שלהם בכושר, לתת להם לזרוק, ובסוף לפלוג הכדור. מי שמצליח ממש כל הכבוד. מי שלא מצליח לא נורא, ממש לא נורא. אבל זה יהיה מוצלח אם תצליחו הילד שעשה את זה, ילד בן 8, זיו גאש. תודה לכם שצפיתם. טוב סרטון. טוב, תחברו את זה, יאללה, ביי.